שלום לכולם וברוכים הבאים. מה אם הייתי אומר שיש קוד סודי כמעט נשכח, שחבוי בתוך מסורת רוחנית עתיקה, ושהקוד הזה יכול לפצח את סוד החוסן הנפשי, בדיוק מה שכולנו מחפשים היום? נשמע מסקרן, נכון? בואו נצא לדרך ונפענח אותו ביחד. טוב, אז בואו נתחיל מהשאלה הכי בסיסית שיש. מאיפה בכלל מגיע חוסן? אתם יודעים, היכולת הזאת לקום אחרי שנופלים, להתמודד, מאיפה זה בא? העולם שלנו הוא פשוט מוצף בלחצים. לפעמים זה מרגיש כאילו אנחנו פשוט טובעים, נכון? אבל, וזה אבל גדול, יש קהילות שמפגינות כוח שהוא כמעט על-אנושי. איך הן עושות את זה? מה הסוד שלהן? מי הם אותם שומרים של הסוד הזה? אז שומרי הקוד האלה הם העקרים, עם עתיק ילידי אוקראינה שלצערנו נמצא היום בסכנת החדה. ויש סיכוי טוב שהם מחזיקים בידיים שלהם מפתח שיכול לשנות את כל מה שחשבנו אי פעם על התמודדות עם טראומה. אוקיי, אבל לפני שאנחנו צוללים לקוד עצמו, חייבים להבין משהו. כדי לפצח את סוד החוסן שלהם, צריך להבין מול מה הם עמדו כל השנים. סיפור ההישרדות המטורף שלהם הוא בעצם הפרק הראשון בקוד. תראו את ציר הזמן הזה. זאת עדות שותקת ללחץ פשוט בלתי פסק. תחת השלטון הסובייטי, הם סבלו מרדיפות קשות. אחרי מלחמת העולם השנייה, קהילות שלמות פשוט נאלצו לברוח. נעלמו. במשך עשרות שנים, התרבות שלהם, הדת שלהם, הכל דוקה באופן שיטתי. וזה מה שמדהים, העובדה שהם לא רק שרדו את כל זה, אלא הצליחו לשמור על הזהות שלהם, זה פשוט לא נתפס. אז איך לעזאזל הם עשו את זה? כאן אנחנו מתחילים לפצח את הקוד, וחשוב להבין, לא מדובר פה רק על דת. תחשבו על זה יותר כמו טכנולוגיה רוחנית עתיקה, ממש כמו מערכת הפעלה לנפש האדם. בואו נתחיל עם משהו שאנחנו חושבים שאנחנו מכירים, תפילה. רובנו חושבים על תפילה כבקשה, נכון? אנחנו מבקשים משהו ממישהו חיצוני. אבל אצל הקראים זה משהו אחר לגמרי. השורש של המילה, להתפלל, פירושו לשפוט את עצמך. תחשבו על זה רגע. זה מהפך שלם בתפיסה. התפילה הופכת להיות תהליך פנימי עמוק של התבוננות עצמית. תפיסת העולם שלהם היא כולה איזון. הם רואים את החיים כשתי מציאות שפועלות בתוכנו כל הזמן. יש את השמיים, שזה הרצון לתת, להיות אלטרואיסטים, ויש את הארץ, הרצון לקבל לעצמנו, האגו. והקטע הגדול הוא שהחוכמה היא לא למחוק אחד מהם, אלא למצוא את האיזון המדויק בין שניהם. שם, בדיוק שם, נמצא החוסן האמיתי. אז איך מגיעים לאיזון הזה? אחד הכלים הכי חזקים שלהם הוא מה שאפשר לקרוא לו ריבוט שיווי, השבת. וזה מעניין כי הפירוש המילולי של המילה שבת הוא ישיבה ללא תנועה. זאת אומרת, זו כניסה מודעת מכוונת למצב של סטופ, עצירה מוחלטת. וזה מאפשר לנפש לא סתם לנוח, אלא ממש לברוא את עצמה מחדש כל שבוע. ועכשיו אנחנו מגיעים ללב העניין, לליבת הקוד, המילה אמן. לרובנו אמן זו מילה שאומרים בסוף ברכה, וזהו. אבל עבור הקראים, זה עולם ומלואו. זאת חתימה רוחנית, זאת פקודה. ממש כמו פקודה במחשב, שמפעילה תוכנה פנימית שלמה ליצירת מציאות. אז בואו נפרק את הקוד הזה, אמן. כל אות היא חלק מהמרגנון. א', זה המיינד, המחשבה הבהירה, הראש. מם, זה הלב, הרגש, החיבור פנימה. ונון, נון סופית, זאת האמונה. וגם החסינות. היא כאילו נועלת את הכוונה, חותמת את כל התהליך. אז יש לנו מיינד, לב ואמונה. וביחד, בום, זה חותם פסיכו-רוחני שלם. אוקיי, אני יודע מה אתם בטח חושבים. כל זה נשמע מאוד רוחני, מאוד יפה, אבל השאלה היא, האם זה באמת עובד? האם המדע של היום יכול לתת לזה גושפנקה? ובכן, התשובה יכולה להפתיע ובגדול. אז חוקרים החליטו לבדוק בדיוק את זה. הם לקחו קבוצה של 43 קראים, ושאלו שאלה אחת, פשוטה אבל מאוד עמוקה. האם זהות תרבותית והיסטורית חזקה יכולה לשמש כמו סוג של שריון נפשי, מגן מפני הלחצים של החיים? והתוצאות? חד משמעיות. פשוט חד משמעיות. המחקר חשף דפוס ברור מאוד של מנגנוני התמודדות בריאים, אקטיביים. לא לברוח, לא להתחבא, לא להימנע. להתמודד, ראש בראש. אז איך נראות אסטרטגיות ההתמודדות האלה בפועל? תראו, במקום הראשון, הכי גבוה, התמודדות אקטיבית ותכנון. הם לא מחכים, הם יוזמים, פותרים בעיות. מיד אחרי זה, קבלה. לקבל את המציאות כדי שאפשר יהיה להתקדם. ואז כמובן תמיכה רגשית מהמשפחה והקהילה, והדת, האמונה, שנותנת נחמה. זה ממש סדר עדיפויות של חוסן נפשי. אבל יש פה מספר אחד שפשוט
הפיל אותי. 1.28. אתם יודעים מה זה? זה הציון הנמוך להפליא שהם נתנו לשימוש בחומרים, אלכוהול, סמים, כדרך התמודדות. זה אומר הכל. הם לא בורחים מהמציאות. הם פוגשים אותה. ופה זה נהיה ממש מעניין. כי כאן החוכמה העתיקה הזאת פוגשת את העולם המודרני שלנו. השאלה הגדולה היא איך לוקחים את כל הידע הזה ומזקקים אותו לכלי טיפולי, כלי מודרני שכל אחד יוכל להשתמש בו. אז זהו, שהחוכמה הזו היא כבר מזמן לא רק תיאוריה. היא הפכה לבסיס של תוכנית שיקום אמיתית לפוסט-טראומה, והשם שלה, איך לא, הוא אמן קוד החוסן. אז איך זה עובד בפועל? התוכנית בנויה מ4 שלבים מאוד פשוטים והגיוניים. שלב ראשון, ייצוב. פשוט להרגיע את מערכת העצבים עם נשימות ותרגילים. שלב שני, מסגור מחדש. פה נכנס עקרון התפילה, ההתבוננות הפנימית, כדי להבין מה קורה לנו בפנים. שלב שלישי, קיבוע. אחרי שהבנו, נועלים את התובנה החיובית החדשה עם החותם החזק של אמן. והשלב האחרון, רביעי, הטמעה. פה נכנס עקרון השבת, המנוחה, שפשוט נותן לכל התהליך הזה להיספג ולהפוך לחלק מאיתנו. אחת הטכניקות המרכזיות פה מבוססת על עיקרון שנקרא באנגלית name it to tame it. כלומר, תן לזה שם כדי לאלף את זה. תחשבו על זה. ברגע שנותנים שם מדויק לרגש קשה, נגיד פחד נטישה או כעס חסר אונים, אנחנו מפעילים את מרכזי השפה במוח, והפעולה הזאת, מדעית, עוזרת לבסט את התגובה הרגשית. זה מדהים, זה ממש מדע המוח המודרני שמאשר חוכמה עתיקה. רוצים דוגמה לתרגיל ממש פשוט מהתוכנית? קוראים לזה חותם פסיכוסומטי. זה הולך ככה. בזמן שאומרים את המילה אמן בקול, מעשים בעדינות את שתי הזרתות. למה הזרתות? כי זו נקודה שמסורתית קשורה להערכה עצמית. מה שעושים פה בעצם זה להגן את הכוונה, את המחשבה החיובית, לא רק בראש, אלא פיזית, בתוך הגוף. אוקיי, אז מה המטרה הגדולה פה? לאן כל התרגולים האלה, כל הטכנולוגיה הרוחנית הזאת, לאן כל זה אמור להוביל אותנו בסוף? המטרה, בסופו של דבר, היא לחבר את המודע שלנו לחלק גבוה יותר בנפש. יש שקוראים לזה האל מודע. תחשבו על זה כמו מאגר עצום של פתרונות יצירתיים, של חוכמה פנימית. זה החלק בנו שמאפשר לנו לא רק לעבור דרך טראומה, אלא ממש להתעלות מעליה. המטרה היא לא רק לשרוד, המטרה היא לצמוח מתוך הקושי. וכל זה משאיר אותנו עם שאלה אחת אחרונה, שאלה גדולה למחשבה. אם תרבות אחת, שנמצאת על סף הכחדה, מחזיקה בידיה ארגז כלים כל כך עוצמתי לחוסן נפשי, זה פשוט גורם לתהות, נכון? אילו עוד פתרונות עתיקים לבעיות הכי מודרניות שלנו פשוט מחכים שם בחוץ, שרק נבוא ונגלה אותם מחדש.